English Upgrade ומאמן אישי להצלחה באנגלית. אני רוצה לדבר איתכם היום על אוצר מילים. אני בדרך כלל אומר, בלימוד אנגלית הגודל כן קובע. בלימודי אנגלית הגודל כן קובע. אבל זה גודל של אוצר מילים. אם יש לבן אדם אוצר מילים נרחב, הוא מסוגל לתקשר באנגלית ולהבין את הצד השני, וגם להבין חומרים שנועדו לאנשים דוברי אנגלית שפת אם. במילים אחרות, אדם כזה מסוגל לתפקד בסביבה דוברת אנגלית. אם לבן אדם אין אוצר מילים נרחב, הוא לא מסוגל לתפקד בסביבה דוברת אנגלית, הוא לא מבין סרטים, הוא לא מבין ספרים, הוא לא מבין מה שאומרים לו, ואולי מסוגל לקרוא ספרים באנגלית קלה וספרי לימוד, שזה שלב טוב בפני עצמו, אבל זה לא מה שנדרש בשביל באמת לתפקד בסביבה דוברת אנגלית. לכן, אני עשיתי איזשהו מחקר קטן בנושא של כמה מילים באמת צריך לדעת באנגלית. כמה מילים באמת צריך לדעת באנגלית? אנחנו צריכים קודם כל לדעת לאן אנחנו להגיע, ואז לבנות לנו תוכנית יעילה בשביל להגיע לשם. אז כמה מילים באמת צריך לדעת באנגלית? ופה אני אעשה משהו שאני בדרך כלל לא עושה, אני אגיד כמה מילים טובות על מערכת החינוך שלנו בכל מה שקשור ללימודי אנגלית. אני בדרך כלל אומר שזה על הפנים, כי זה באמת, בהרבה מאוד היבטים זה על הפנים, יש להם שיטות גרועות, תלמידים מבלים המון המון זמן, עם שיטות מאוד מאוד לא יעילות, ומסיימים בית ספר ולא מסוגלים במקרים רבים לומר מילה, או אפילו להוציא משפט אחד הגיוני באנגלית. אבל, בכל מה שקשור לסדרי גודל, הם דווקא קלטו את העניין. ומבחינת סדר גודל של אוצר מילים, שתלמידים צריכים ללמוד. זה שהם לא לומדים את זה בסופו של דבר זה עניין אחר. אבל אני אקריא לכם כמה נתונים שמצאתי, נתונים שמופיעים באתר שלי, English Upgrade, במאמר שנקרא אוצר מילים באנגלית כמה. וזה מה שאני בדקתי בעצמי. וזה הולך ככה. החומרים של אנגלית של כיתות ה' בישראל בנויים על בסיס של כ-800 מילים. כלומר, בעצם מצופה מילד בכיתה ה' שיהיה לו אוצר מילים של בערך 800 מילים. זה בערך שנה אחרי שהם מתחילים ללמוד אנגלית. אוקיי? עכשיו, כשאנחנו מגיעים לכיתות ו', ז', ח', אוצר מילים שם באזור של בין 3,000 ל-4,000 מילים. שזה באמת סדרי גודל נכונים. אוקיי? עכשיו, איך אני יודע את זה? בגלל שיש לי הרבה תלמידים, יש לי גם כמה ספרי לימוד שצברתי עם השנים. עכשיו, עם מבוגרים, אני הרבה פעמים אני בדרך כלל לא עובד עם ספרי לימוד, אבל כשזה נוגע לילדים, אני כן מוצא שימוש לספרי לימוד. אז יש ספר לימוד פנורמה, שזה ספר לימוד ממש טוב. יש פה פשוט תכנים מעניינים. אני שופט ספרי לימוד לפי התכנים. האם התכנים שם הם מעניינים, או האם התכנים שם הם משעממים? יש פה דווקא תכנים מעניינים על כל מיני ארצות, כל מיני סיפורים ודברים מהסוג הזה. עכשיו, מה שעשיתי, אני פתחתי כאן בסוף הספר, יש מה שנקרא גלוסרי, כלומר מילון מונחים. ואני ספרתי כמה מילים, יש פה בערך 20 עמודים במילון הזה, שבכל עמוד יש שתי עמודות. בקיצור, הגעתי למספר של בערך 3,000 מילים. בספר הזה, כלומר, אדם שלומד את הספר הזה בכיתה ו', מצופה ממנו שידע 3,000 מילים, או שיזהה בערך 3,000 מילים, כדי שהוא יבין את הטקסטים האלה. עכשיו תראו חבר'ה, הטקסטים פה זה טקסטים קלים. כלומר, זה טקסטים שאפילו לא מתקרבים לטקסטים שניתן למצוא בספרים של דוברי אנגלית, בעיתונים של דוברי אנגלית, במגזינים של דוברי אנגלית או בסרטים. זה טקסטים שהם כבר מתחילים לעלות רמה לעומת רמה התחלתית, אבל הם עדיין קלים. לכן, אנחנו צריכים 3,000 מילים בשביל לקרוא טקסטים קלים באנגלית. טקסטים שהם כתובים באנגלית קלה.
אוקיי? צריכים בערך 3,000 מילים, בין 3,000 ל-4,000 מילים. כשאנחנו עולים רמה, אפילו אם אנחנו עדיין מדברים על בית ספר, ועולים לתיכון, כיתות י', י"א, י"ב, בגרויות, סדר גודל של המילים שתלמיד צריך, שתלמיד צריך לרכוש, לפחות ברמה של זיהוי, אני לא מדבר ברמה של ביצוע, כלומר ברמה של דיבור, אלא ברמה של לראות מילה כתובה או לשמוע את המילה ולזהות מה היא אומרת. זה סדר גודל בין 10,000 ל-12,000 מילים. כלומר, אני אדגים לכם, זה לדוגמה ספר לבגרויות, 4 יחידות, ויש פה כל מיני טקסטים בסגנון כזה, עם שאלות, וזה טקסטים ברמה יחסית גבוהה. בשביל זה צריך בערך 10,000 מילים. יכולת לזהות. עכשיו, בואו נעבור לחיים האמיתיים. נעזוב שנייה את בית הספר, למרות שהסדרי גודל של המילים הם מאוד מאוד דומים. גם בחיים האמיתיים. וזה הולך ככה. בשביל לבטא את עצמו, אדם צריך 2,000 מילים. כלומר, אם יש לבן אדם בסיס של 2,000 מילים, והוא מסוגל לקשר אותם בצורה נכונה במשפטים, הוא יוכל לבטא את עצמו. עכשיו, איך אני יודע? יש מילון שנקרא Longman Dictionary of Contemporary English. Contemporary זה אומר בת זמננו. כלומר, זה נקרא מילון Longman, שזה שם של ההוצאה לאור, לאנגלית בת זמננו. מילון הזה הוא מאוד מאוד עבה. יש פה מעל 200,000 מילים. אבל כל ההגדרות בו בנויות על בסיס של 2,000 מילים בלבד. כלומר, יש רשימה של 2,000 מילים, והם משתמשים בכל ההגדרות רק במילים שנלקחו מהרשימה הזו של 2,000 מילים. והרשימה הזאת אפילו מופיעה פה בסוף המילון. לכן, מספיק שאדם ידע 2,000 מילים, והוא כבר יהיה מסוגל דרך ה-2,000 מילים האלה להגדיר לעצמו את כל 230,000 מילים וביטויים שיש במילון הזה. לכן, אם מילון הזה מסתדר עם אוצר מילים של 2,000 מילים בהגדרות שלו, בטוח שכל בן אדם יוכל להסתדר עם 2,000 מילים ברוב המצבים היומיומיים בשביל לבטא את עצמו. אבל, יש פה אבל מאוד מאוד גדול, שזה לא מספיק רק לבטא את עצמך, אתה צריך גם להבין את הצד השני. ובשביל להבין את הצד השני, אנחנו צריכים לחשוב בסדרי גודל של 10,000 מילים ויותר. אוקיי? בשלב ראשון, בשביל להתחיל להבין אנשים שהם דוברי אנגלית שפת אם, צריך להגיע לאוצר מילים של 6,000-7,000 מילים. זה אוצר מילים בסיסי שנדרש לנו בשביל לחשוב על תפקוד ברמה מוצלחת כלשהי בסביבה דוברת אנגלית. וזה בהחלט לא היעד הסופי. צריך להרחיב אוצר מילים על הבסיס יומיומי. אבל היעד הראשוני, אם אנחנו באמת רוצים לתפקד בסביבה דוברת אנגלית, זה 6,000-7,000 מילים. אוקיי, אז אלה נתונים שרציתי לחלוק איתכם בווידאו הזה. אם אתם תיכנסו לאתר שלי, שנקרא english-upgrade.com, ותקראו את המאמר השלם, שנקרא אוצר מילים באנגלית, כמה, אתם תראו, יש שם גם כמה טיפים להרחבת אוצר מילים. ואם אתם תירשמו לרשימת תפוצה שלי, שהיא גם חינמית לחלוטין, אתם תקבלו כמות מסוימת של מאמרים שהם מתמקדים אך ורק בהרחבת אוצר מילים. כי הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, זה למעשה נושא הכי הכי חשוב בלימוד של שפה. כל השאר יתפסף, אבל אם לבן אדם אין אוצר מילים, זה לא יעזור לו אם הוא ילמד דקדוק, זה לא יעזור לו אם הוא יראה סרטים, זה לא יעזור לו אם הוא יעשה שום דבר. הוא צריך אוצר מילים, הוא צריך אוצר מילים, אוקיי? אז לכן, תשימו את רוב המאמץ שלכם בלימוד אנגלית באוצר מילים, ואתם תדעו למה ואיך לעשות את זה, ובאיזה כמויות, אם תיכנסו לאתר שלי, english-upgrade.com. שיהיה לכם יום מקסים ובהצלחה בלימוד אנגלית.